האייטם הבא, שרה, הוא לגברים בלבד. סתם. אתה אל תתהדר, אני כבר מחר חל יום ללא קניות. לא קונים מחר. טוב, אז אני יוצאת. אוקיי. אני שואל, מה זה קניות? האם יש דבר כזה, התמכרות לקניות? אנחנו כנראה יודעים שכן. ואיך מתמודדים, ואיך מטפלים. שלום ליעל כוכבא. כוכבא או כוכבא? כוכבא. כוכבא, פסיכולוגית, קלינית ושיקומית. אז כן, יש התמכרות לקניות, בוודאי. נכון? איך הרבה גומלים? התמכרויות אחרות. קושרים את הידיים, נכנסים לדודה, לקריז מטורף. מפסיקים לקנות, קודם כל. מפסיקים לקנות ומונעים את כל האמצעים לקנות, כי הקניות, אין יכולת לשלוט בדחף למכורים אמיתיים. אני לא מדברת, קנייה זה דבר כיפי ונחמד, אבל אנשים שהם מכורים, הם לא מסוגלים לשלוט בדחף. כמו הרבה מאוד הפרעות של שליטה בדחפים, כמו קלפטומניה, כמו פירומניה, כמו הימורים כפייתיים. התחושה הזאת של קנייה? בדרך כלל זה על בסיס של דיכאון ואיזושהי הפרעת חרדה והפרעה של שליטה על דחפים, ואז בעצם יש מצב רוח מאוד ירוד שהקנייה היא טיפול אנטי-דיכאוני. זאת אומרת, אנחנו מרגישים היי, הרגשה מאוד מאוד טובה. אבל אולי לא נדבר על מקרה הקיצון של מכורים, כולנו קונים יותר מדי, לכן יש מחר את היום ללא קניות. כדי בעצם לעצור את מרוץ הצרכנות המטורף שכולנו נמצאים בו. למה בעצם? מה נותנת לנו הרכישה? הרכישה נותנת לנו אני אחר, מי שאנחנו רוצים להיות. אולי סולם חברתי שאנחנו לא, ואנחנו רוצים להיות בו. אנחנו קונים מותגים, אנחנו מסתכלים על כל מיני פרסומות, ואנחנו רוצים להיות משהו אחר. אבל שוב, בלי לחתום בהכללה, אני חייב לשאול. הרי בדרך כלל, כן, אני אומר את זה בזהירות. תיזהר. מתוך זהירות אמיתית. אבל בדרך כלל קניות ושופינג מזוהות עם נשים, נכון? נכון, גם אוקיי, לא אמרתי דבר נורא. נגיד את זה מאוד בעדינות, אבל באמת 8% מהמתמכרים, זו תופעה של 8% באוכלוסייה, 80% מהם מתוכם נשים. יש גם גברים שקונים אלקטרוניקה, שים לב, יש 20%. גאדג'טים כאלה, זה... אבל זה אתה מרשה. לא, עם מכוניות וכאלה דברים, אבל אין לי כסף, זה יכול נורא לרצות לקנות, יכול לקנות את הדגמים הקטנים. אז מה בעצם ההבדל בין מי שקונה רגיל למי שמכור לקניות? מי שמכור לקניות בדרך כלל גם מסתבך, זאת אומרת, הוא כבר לא יכול לקנות, הוא מתחיל לפתח תופעה, אלא אם כן יש כסף ומחסלים אותו לאט לאט ולא שמים לב. איך שמים לב ממכור? רואים למשל בארון קניות שהן מאוד מיותרות, זאת אומרת, ערימות של דברים שהם חסרי משמעות. עם טיקטים עדיין. עם טיקטים. בלי שמישהו בכלל יתייחס אליהם, החבאה של שקיות והסתבכות, ממש יש הסתבכות. זאת אומרת, אם כן אתה פרי סילטון ויש לך כסף לממן את הרגלי הקניות שלך, אז בסוף אתה מגיע לחובות. ואיך זה, מה זה בטח יוצר מתחים אדירים בין בני זוג, אם אחת מהם... זה יוצר מתחים אדירים, כי יש הסתבכות כלכלית ותלוי בזוגיות. עכשיו, מתחים על קניות בין בני זוג יש תמיד. זה לא תמיד התמכרות לקניות, האישה... לפעמים סתם הגבר קמצן, אתה אומר. נכון, בדיוק. מדובר בצייקנות וחילאות. אל תקני, תחכי לסייל. ולפעמים סתם האישה רוצה להכניס לגבר, דרך הקניות. את דיברת על היקף תופעה של 8% מהאוכלוסייה? 8% מכורים, בין 8 ל10%. איך מטפלים? איך מטפלים? הטיפול, קודם כל יש את הטיפול הדינמי והטיפול הקוגניטיבי. מכות חשמל. לא. מה שמפסיק את הדחף, מצאו בספרות שהטיפול האנטי-דיכאוני הוא מעלה את רמת הסרוטונין והוא מפחית את הדחף. כמובן שבטיפול עובדים גם על מאיפה מגיע הדחף ולמה יש צורך כזה לקנות כל הזמן. זה בטיפול, זאת אומרת, זה לא טיפול בהביוריסט? לא אומרים להם אל תקנו? בטיפול הקוגניטיבי עובדים כאילו על מה הסיבה של הדחף, רושמים את עובדים איתם על התהליך ובעיקר מונעים מהם לקנות לתקופה, כי הם רכשו, יש להם מחסנים ל5 שנים למכורים. הם לא צריכים לקנות שום דבר, הם עשו קניות יופי 5 שנים. הם יכולים לנוח. עכשיו, העניין הזה של קניית יתר, ושוב, אני מעדיפה לא ללכת למקרה הקיצון, זה משהו שמאפיין מאוד את החברה המערבית, אני מניחה. נכון, זה בהחלט מאפיין. חברת הצריכה, שפע. נכון, אני לא חושבת שזה קיים בחברות אחרות, אולי קנו כמה עיזים והתחייבו. במצרים הם קונים פול, אין להם כל כך מה לקנות, אבל במערב מבזבזים כסף. אני חושבת שכן, אנחנו מאוד מושפעים מהפרסומות, ואנחנו צורכים יותר ממה שאנחנו צריכים.
ואני חושבת שיום ללא קניות הוא יום גם של מודעות עצמית. לא תמיד צריך לקנות כל כך הרבה בשביל להרגיש טוב. אפשר סתם לצאת לשאוף אוויר ולשתות קפה עם בן הזוג. כקמצן מוסמך, אני אומרת שאני עושה טרוב ימי. אתה נהנה קמצן בדרך נגיד כלל חסכן, כשאתה לא למה לא, לא סתם, צוחק, אבל לא, באמת, לא מצליח להבין. אני תמיד, הסיוט הכי גדול זה להיות בחוץ לארץ עם אשתי, ביום שמוקדש לקניות, זאת אומרת, זה הרגע הכי מפחיד בקניות. זה הרגע שבו אתה יושב על הספסל ואומר לכי. זה משעמם, ללכת עם התיק כמו איזה אידיוט, ולהסתובב אחרי אשתך בחנות כמו איזה זנב מטופש. לפחות היו מסדרים לגברים איזה עמדת פלייסטיישן. יש ספסלים, תשבו יפה. נכון, אבל סך הכל, אני חושבת שקנייה זה חוויה טובה. אבל צריך הכל, כמו כל דבר, שזה יהיה במידה. כן, ואף לי העט, ואני רציתי להגיד לך, תודה רבה, יעל לכם. כוכבא, פסיכולוגית קלינית ושיקומית. מחר יום ללא קניות. מחר לא קונים אני כלום. מקפיד עלייך. אפילו לא חלב. ועד כאן, ערב חדש, להיום. תודה לעדינה עזרלביץ' שתרגלה.